בהתחלת השלט ביבנה, ואז בקרקור, ואז בקריית אונו, ואז גם בנתניה ברחובות, וכל פעם שעלה סרטון כזה, אז בקבוצה המקומית שכולם אמרו, וואי, איזה יופי, צריך להרים כזה גם אצלנו. ואז אלינו גם את השלט האלקטרוני בעלייה מכביש 4 למשה דיין. הם הכנו גם הפתעה לביטן. כאן מאחור, באחד מהדירות האלה, גר דוד ביטן. ושמנו לו כאן שלט, במיוחד בשבילו. המטרה היא שכל פעם שהוא חוזר הביתה, שהוא יראה את השלט הזה מולו, שהמסר יחדור. רוצים שהוא יעשה את הדבר האחראי ויקדם אותנו לכיוון שיקום במקום להמשיך את האיכות ולהמשיך את הכישלון. בקבוצות המקומיות כולם ממש התלהבו מזה, והשלט האלקטרוני גם בלילה בכלל רואים אותו נהדר.